סרטון שלישי, מייג'ר ארקנה, ארקנה גדולה, ג'וקרים, שיעורי חיים גדולים. למדנו בשני הסרטונים הקודמים של המייג'ר ארקנה על הג'וקרים מ-1 עד 10, והגענו לקלף מספר 11. פעם חברה שאלה אותי אם כל הקלפים בטהרות הם חיוביים. עכשיו, קלפים בטהרות הם בעצם משקפים את כל רבדי החיים שלנו. אז יש בהם חיוביים יותר, חיוביים פחות, פשוטים יותר, מורכבים פחות, זה אותו דבר. מורכבים יותר, פשוטים יותר, יש שם את כל הגוונים. בששת הקלפים הבאים שאנחנו נלמד, לא כולם, אבל 4 מהם הם החלקים הפחות נעימים בחיים. אבל אולי זה יעזור לכם לזכור, זה דווקא חיובי. אז קלף מספר 11, Justice, הוא לא לגמרי לא נעים, הוא קלף של מזל מאזניים, אנחנו נדבר על כל מה שרלוונטי למזל מאזניים בהקשר של צדק, כן? כי יש כאן איזה אלמנט של Justice, זה הכותרת לכאורה של הקלף. אז אנחנו נדבר על צדק, על אסתטיקה של צדק, על איזון, על שוויון, על כל מה שנגזר מהעולמות האלה. כשבעצם הכותרת של הקלף הזה מבחינתי היא צדק קרמטי. יש כאן איזו סגירת מעגל קרמטי, איזשהו, כשזה יצא בקריאה אז אנחנו נדבר על סגירת מעגל, לא מהגלגול הזה, לא מסיפור החיים הזה. וכשזה יוצא אני תמיד קצת כזה מגמגמת, כי אני לא מבינה בגלגולים, אני לא יודעת לראות סיפורי חיים קודמים וכזה, אבל אני כאן אדע לומר שמה שקורה הוא לא לגמרי מפה. יש כאן איזשהו סגירת מעגל בין נשמות מחיים קודמים. אני לא יודעת אם זה היה ברור, כי זה גם לא ברור, אבל הכותרת של הקלף הזה, תיקון קרמטי. כן, משהו שקורה בחיים האלה הוא בעצם תוצאה של איזשהו משהו שקרה בגלגול קודם בכלל. הקלף הבא, The Hanged Man. זה קלף שאומר דרושה המתנה. בדרך כלל 40 יום. בשונה מה-High Priestess שגם דיברה על המתנה, אבל היא דיברה על המתנה שהדברים בעצם כבר קורים מתחת לפני השטח, צריך לא להפריע להם, וזה גם המתנה ארוכה יותר. הרי זה 9 חודשים. The Hanged Man זה לא שכבר הדברים קורים בהכרח, לא שצריך להניח להם, פשוט צריך להמתין. להמתין בערך 40 יום. כשהקלף הזה יוצא תמיד יש לי איזה חיוך קטן בפנים, כי פעם פתחתי למישהו קריאה על זוגיות, והוא שאל מה עם הזוגיות שלי, ופתחנו ויצא ההנגמן, אמרתי לו תמתין 40 יום, כעבור 40 יום נהיינו אנחנו זוג. אז זה קלף שהוא כזה תמיד עושה לי איזה חיוך קטן. הכותרת של הקלף הבא היא death, מוות. עכשיו, לכאורה זה קלף מדכא, כן? הוא מדבר על מוות, אבל בעומק שלו הוא מדבר על מוות ולידה מחדש. באופן אורגני, דברים צריכים הרבה פעמים למות כדי שמשהו חדש יוכל להיוולד. כמו הזרע שנרכב בקרקע כדי שהצמח יוכל לצמוח. כמו הרגע של הלידה שמילדות מנוסות אומרות שתמיד רגע לפני שהלידה ממש מתקדמת, יש איזה רגע של ייאוש מוחלט. שהאמא צריכה קצת למות כדי לפנות מקום לנשמה החדשה, קצת להזיז את הנשמה שלה. זה בהרבה דברים אנחנו רואים בחיים האלה שלידה קודם למוות. אז בעצם הכותרת הזו, הכותרת של הקלף הזה בתוכי, אצלי בראש, זה מוות ולידה מחדש, וזה מוות שהוא חלק מהחיים. כדי שמשהו יוכל להתקדם, לצמוח, משהו צריך למות. אנחנו בעצם נדבר על משהו שצריך למות כשהקלף הזה יוצא. הקלף הבא, Temperance, הוא מדבר על שינוי, אבל הוא מדבר על שינוי אלכימי. הוא ממש מדבר על חומר שהופך לחומר אחר, כמו קש שהופך לזהב, או עופרת שהופכת לזהב. כן, כשהקלף הזה יוצא אנחנו מדבר על שינוי שהוא במהות, שזה לא אבוקדו קטן גדל להיות אבוקדו גדול, זה אפילו לא זרע שנרכב כדי שיצמח עץ מאותו סוג. זה ממש שינוי שזה כבר, זה לא אותו דבר, זה לא אותו חומר, זה לא אותה מהות. ושוב, אנחנו רואים שיש כאן את שם הוויה על הכותונת של המלאך הזה, כי דרוש באמת איזה סיום הגבוה, כדי שמשהו כזה יוכל לקרות. גם אני תמיד אוהבת לראות שזה לא ברור אם המים זורמים מלמעלה למטה או למטה למעלה. כן, יש כאן איזה משהו שהוא נגד חוקי הטבע, איזה שינוי שהוא לא בכלים שלנו. אני מאוד אוהבת שהקלף הזה יוצא, כי הוא מדבר על, אני אוהבת, זה אפילו לא התקדמות, זה מין קפיצה קוונטית כזו, כן? הקלף הזה, יכול להיות שזה באמת הכותרת שלו, קפיצה קוונטית. אני מאוד אוהבת אותו. הקלף הבא שיהיה בריא, כשהוא יוצא זה תמיד כזה, לייצר את הנשימה,
The Devil, השטן, הכותרת שלו היא לופים, תקיעות. זה קלף שהוא הכי פחות שמח בחפיסה. אם נסתכל רגע, אתם זוכרים שכשלמדנו על הלאברס, אמרתי לכם שחכו שנדבר על הדבל, כי תראו איך זה פשוט שתי פנים של אותו דבר. קודם כל, ויזואלית, הקלפים האלה הם באמת, רגע, שאני לא אסתיר. נעשה ככה. ויזואלית הם באמת פשוט אותו דבר, אבל אחר. יש כאן שני אנשים שעומדים אחד ליד השני. במקרה הזה, במקרה של הלאברס יש מעליהם מלאך, וזה קלף צהוב ושמח. במקרה של הדבל יש מעליהם את השטן, וזה קלף שחור ועצוב, והם גם כבולים אליו בשרשראות, ויש להם איזה שהם אוזניים, הם כאילו הופכים להיות שדונים כאלה. ואם בקלף של הלאברס דיברנו על זה שכדי להתקדם ולהתבגר צריך לבחור משהו אחד ולשלם מחירים ולשים את האנרגיה בדבר שבחרנו ולגדול איתו, וככה נוצרת אהבה. בדבל אנחנו בעצם נראה מה קורה כשלא עושים את זה, כן? ונתקעים שוב ושוב באותם לופים, ושוב ושוב לא בוחרים ולא מתקדמים ולא עושים את הגדילה הזו, אלא נשארים בעצם במין תקיעות. עכשיו, הקלף הזה לפעמים יוצא הפוך, ואז יש איזושהי הקלה, כי הוא בעצם אומר, אתה יוצא מלופ, או צא מהלופ, או תפסיק להיות בלופ. כשהוא יוצא ישר, תמיד אני קצת נאבקת לקרוא אותו, כי לא בא לי להגיד דברים קשים. אבל כן, זה קלף קשה. זה הקלף האחרון לסרטון הזה, The Tower, המגדל, קלף של מזל גלי. נראה לי שאגב, הדבל הוא קלף של מזל גדי. שזה תמיד קלף שידבר על מאמץ ועבודה קשה. לא קלף, מזל שמדבר על מאמץ ועבודה קשה. וכאן, בגלי, בטאוור, במגדל, אנחנו נדבר על שינוי שהוא מכת ברק, זה שבר, זה קלף שמדבר על משבר. אין מה להתייפייף מול זה. מדבר על משבר בשונה מהdeath, זה גם לא משבר אורגני שיכולנו לצפות לו, זה לא משהו שהגיע זמנו למות כדי שמשהו חדש יוכל להיוולד, לא. משבר, ברק הקה במגדל, כולם צריכים לקפוץ ולהימלט על חייהם. הכתר, כן, יש כאן איזו הפיכה, הכתר נופל. זה קלף שמדבר על נקודת משבר שממנה, כאילו, הכל ישתנה, אבל זה לא היה בהכרח צפוי. מזל לי, מעבר לזה שהוא יש לו שינויים פתאומיים, והכל אצלו כזה הברקות, כאילו ברק שמבריק בשמיים, הוא גם קלף שמדבר על הברקות רעיוניות. יש למזלות לי, הם מבריקים, הם כמו פרופסורים משוגעים כאלה מהעתיד, שהם מביאים את העתיד באמצעות הברקות. השינויים האלה מביאים לנו הברקות הרבה פעמים. המשברים האלה, הם יוצרים דבר חדש מתוך איזושהי תובנה שפתאום מבריקה בנו. זאת אומרת, זה משברים שמביאים את העתיד, אבל זה לא נעים. עד כאן הסרטון השלישי על קלפים שרובם היו פחות נעימים, מתוך המייג'ר ארקנה, מתוך החפיסה של הג'וקרים. הסרטון הבא יהיה הסרטון האחרון בסדרה של המייג'ר ארקנה. שערו איתנו.